טוב, אמרו חז"ל במשנה בתענית שנכנס אב ממעטים בשמחה, היות והימים האלה ימים של פורענות וצער ואבל לעם ישראל על חורבן בית המקדש, לכן צריך למעט שמחה בימים הללו, ולכן השולחן ערוך כותב בתף קופנון א', סעיף א', מי שיש לו דין, שימו לב לדיוק, לא עם יהודי, עם נוכרי, ישתדל להשתמט מהדין הזה, ידחה אותו לאחר כך, למה? כי לא עלינו מזל רע לישראל בימים האלה, ישתדל להשתמט מהדין הזה, מראש חודש אב עד אחרי תשעה באב יש למעט במסע ומתן של שמחה, לדוגמה חתונה ברוך השם שזה שמחה, ואם לא תהיה אפשרות לקנות את הצרכים של החתונה לאחר תשעה באב, או שהחתונה מתקיימת מיד לאחר תשעה באב, מותר אם צריך לקנות גם את הצרכים של החתונה בימים האלה. חוץ מצרכים של שמחה, בימים האלה נכון גם להימנע מלעסוק במסע ומתן וקנייה של דברים שאינם של שמחה. אבל אם יש צורך בדבר, אז הדבר מותר. שימו לב, אם יש צורך בדבר, הדבר מותר. האור לציון כתב, מכיוון שיש הסוברים שכל איסור מסע ומתן בימים האלה הוא דווקא במסע ומתן של שמחה, אבל אם אינו של שמחה הדבר מותר, לכן יש להקל במקום הצורך, אז כל אחד כמובן יבחן מדעתו האם אני חייב את זה, או שאני לא צריך את זה, אבל בלא צורך כלל, כתב האור לציון, רצוי להימנע לגמרי. בחזון עובדיה הוא כתב, בחזון עובדיה תענית, מי שנכנס אב בסעיף א' במקורות, שמותר לקנות ספרים חדשים, אף על פי שהוא שמח בהם, למה? בגלל שזה נחשב לדבר של מצווה, הוא דיבר על ספרי קודש כמובן, וגם מותר לקנות ארון ספרים, להשתמש בו לצורך הספרים, וגם מותר לקנות רהיטים חדשים שנחוצים לו על מנת להשתמש בהם, זאת אומרת הכלל אצבע אומר, אפשר לקנות דברים אם אנחנו צריכים אותם כרגע, אם אנחנו לא צריכים אותם כרגע, תדחה את זה אחרי תשעה באב פשוט, בן אדם, הנה הדוגמה המצויה, בן אדם רוצה לצבוע את הבית, מה זה הכרחי עכשיו לעשות את זה בתשעת הימים? אתה לא חייב לצבוע עכשיו, אתה יכול לצבוע אחרי תשעה באב, אבל אם פתאום מתפוצץ לו איזה צינור וזה, והוא חייב עכשיו לסייד שם את הקיר, בוודאי שכן, כי זה קרה בתשעת הימים, וזה דבר שהוא הכרחי וצריך. מה שלא צריך, אנחנו לא עושים בתשעת הימים האלה. בין אם אני מגדיר אותו בתור דבר של שמחה, אלא, ובין אם אני לא מגדיר אותו בתור דבר של שמחה, אם זה משהו חדש, משהו שאני צריך לעשות, לא עושים בימים האלה. אבל החריג לצורך העניין, מותר לשפס ולבנות לצורך מצווה בימים האלה, לצורך מצווה, זה אומר בית הכנסת לצורך העניין, לא מפסיקים, מסיידים, משפצים, בונים, הכל זה נקרא לצורך מצווה, וכמובן שהוא הדין לגבי תלמודי תורה וישיבות, זה נקרא לצורך מצווה. בן אדם רוצה להתקין מעקה או סורגים, עשינו פעם שיעור על מעקה או סורגים, יש בזה סכנת נפשות, יש בזה איסור, איסור של מצווה מהתורה של ועשית מעקה לגגיך, ויש פה גם איסור של לאו מדאורייתא, שלא תשים דמים בביתך, לכן אם הדבר הוא נצרך, זה דבר של סכנה, בוודאי שתעשה אותו בתוך תשעת הימים, תעשה אותו, אם צריך עושים. לגבי מזגן, מזגן היום, כמו שאנחנו יודעים, זה פיקוח נפש כבר, בלי מזגן אי אפשר להתקיים, מותר להתקין מזגן בימים האלה, בגלל שהדבר, בימינו אין הדבר נחשב כבניין של הרווחה, אלא זה נחשב לצורך מגורים, ככה כתב, וגם בתוך תשעת הימים כמובן מותר להתקין את זה, ספר ישועה דניאל בשם הרב אולמן, ככה כתב בספר נחמת ישראל, בספר אבני שיש, בספר ירושלים במועדה כותב הרב נבנצל, שאם הוא סובל מחום, זה יש לזה הגדרה של חולי כבר, ולכן יכול לקנות מזגן גם בתשעת הימים, וככה גם כתב שבט הלוי, היום מזגן זה לא פריבילגיה, היום מזגן זה צורך הכרחי, בלי מזגן אנחנו, קשה לנו קצת להתקיים החום הזה, עוד החום של השנה זה, אני חושב שהוא יותר חם מהשנים הקודמות, אז בכלל ובפרט, לגבי לקנות או לשכור דירה בימים האלה, אז עוד פעם, אם הדבר נעשה לצורך מגורים הכרחיים, או יש פה חשש שמא יקדמנו אחר, לגבי ניסויים אנחנו רואים שמא יקדמנו אחר ברחמים, לגבי דירה גם ברוך השם הביקוש הוא רב, ואם הוא לא יקנה את הדירה הזאת יש חשש שמישהו אחר יתפוס אותה, אז אם יש צורך בדבר עושים את הדבר הזה. האור לציון כותב אפילו שמותר לחתום על חוזה בתשעת הימים, יותר מזה הוא כותב שמותר אפילו לחתום ביום תשעה באב, למה? כי זה דבר עבד, יכול להיות שמישהו אחר ייקח את העסקה הזאת, אז הוא אומר שאפילו בתשעה באב מותר לחתום, לא רק זה, מותר להיכנס לדירה חדשה בימים האלה, כשזה לצורך והרווחה כמובן, ומותר לערוך, שזה לצורך מגורים הכרחיים הכוונה, ומותר לערוך חנוכת הבית, שהוא נכנס לדירה, ולקרוא את כל הסדר של התיקון, שמיוחד לחנוכת הבית, אבל לא מברכים ברכת שהחיינו, ואחרי תשעה באב, ייקח בגד חדש, או פרי חדש, אנחנו בכלל לא מברכים ברכת שהחיינו על דירה חדשה,
אלא יש דיון ארוך על הדבר הזה. בכל מקרה אנחנו מברכים על בגד חדש או על פרי חדש, ואנחנו מתכוונים לפתור את הבית, אבל את הברכה ברכת שחיינו בתשעת הימים, גם אם הוא נכנס לבית החדש, הוא לא עושה, מחכה אחרי תשעת הימים, מביא בגד חדש, מביא פרי חדש, מברך עליו ברכת שחיינו, ומכוון בברכה הזאת לפתור בברכת שחיינו על הפרי החדש או על הבגד החדש, לפתור את הבית החדש. לגבי קנייה של בגדים חדשים, שימו לב לדיוק. עד ראש חודש אב, מ-17 בתמוז עד ראש חודש אב, היה אפשר לקנות בגדים חדשים, אבל לא ללבוש אותם. יש מי שהתיר ביום שבת ללבוש אותם ולברך ברכת שהחיינו. מראש חודש אב, אנחנו לא קונים בגדים חדשים בכלל. גם אם אנחנו מתכוונים ללבוש אותם לאחרי תשעה באב, אז אנחנו לא קונים בגדים. בתשעה ימים האלה, יש, אומרים לנו עכשיו כל מיני מבצעים, דבר העבד, אז לא יודע, אולי יש מישהו שמתיר, אבל עד תשעה, עד ראש חודש אב, היה היתר לקנות ולא ללבוש, או ללבוש בשבת ולהגיד ברכת שהחיינו. מראש חודש אב שממעטין בשמחה, לא קונים בגדים חדשים, אף על פי שאנחנו מתכוונים ללבוש אותם לאחר תשעה באב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך, כמו שאמרנו בשבת, שעשינו קידוש החודש, שעשינו הכרזת ראש חודש, לא אמרנו שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, אמרנו שיהפוך אותו הקדוש ברוך הוא לטובה ולברכה. יהי רצון שאנחנו נזכה בחודש הזה, חודש אב, שאב זה ראשי תיבות, אהבה בחינם, שתהיה לנו בעזרת השם אהבת חינם, כי בגלל שנאת חינם הוא נחרב הבית, ויהי רצון שבזכות הרבה אהבת חינם והרבה עין טובה שתהיה לעם ישראל, יבוא לנו הגואל שהוא בשמו מנחם, וינחם אותנו בחודש אב על שם מנחם אב, והקדוש ברוך הוא יראה לנו את הגאולה שלנו במהרה.